שלום לכולם, פרשת בשלח. רצוי לשמוח שאנחנו בתקופת הגאולה, למרות הצער והלחץ הרב שעם ישראל נמצא בו. מכיוון שלזה אנחנו ואבותינו מתפללים והתפללנו וציפינו כ-2,000 שנה ויותר. בואו ננסה לראות את הצד הטוב ולשמוח ולזכור שגדולים מעשי השם דרושים לכל חפציהם, פסוק מתהילים. בפרשתנו מופיעה שירת הים כהודיה על הנס העצום, המופלא והמדויק. שירה חדשה, העשירית, תושר בזמן הגאולה במהרה בימינו, אמן. שיהיה לתודה והודיה על השם ולזכות עם ישראל ולוחמיו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. נקודה למחשבה. כאשר משה מרים ידו, עם ישראל מנצח. כאשר מניח ידו, עמלק גובר. כמה סימבולי, כמה מנהיגי ישראל תלויים בעם ישראל, וכמה עם ישראל תלויים בהם, ובמה שהם משדרים, עוצמה או הפוך. עם חזק מצמיח מנהיגות חזקה. עם חזק תומך ועוזר למנהיג להיות חזק כלפי הלחצים מבית ומחוץ. ובלשון התורה, ואהרון וחור תמכו בידיו. שנזכה בעזרת השם למנהיגות חזקה לישראל, מנהיגות שתושפע אך ורק מצורכי עם ישראל, כשהקדוש ברוך הוא ישבור עול הגלות ועול האומות מעל צווארנו ומשיח יצא לאור. מנבואות אחרית הימים בפרשה, על הפסוק בפרשתנו משירת הים, השם ימלוך לעולם ועד, כותב בעל הטורים, שכשתגיע העת שיאמר השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, אז תיפסק מלכות אומות העולם. מושג מהפרשה, על המן נאמר דק ככפור, אונקלוס מתרגם את המילה ככפור, כגלידה. פסוק מחזק מהפרשה, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך וישר בעיניו תעשה, כל המחלה לא אשים עליך כי אני השם רופאיך. יש נוהגים לומר את הפסוק כל יום אחרי שחרית. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. א', איש לפי אוכלו לקטו. למרות הפיתוי הגדול בחברת השפע של ימינו, רצוי לא לאכול מעבר למה שאתה צריך. ב' מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, מלמד אותנו לנהוג ביסודיות, גם אז, גם עזה. פסוק אופטימי מהפרשה, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, מן הוא. הכלי יקר כותב שיש אומרים שמן נקרא כך מכיוון שמם ונון הן אותיות החותם, שכשיסגור אדם את אפו לא יוכל לומר אותן ברור. בנוסף, הרי היה בו טעם של כל מאכל שרצה אדם לאכול, ולכן לא נתנו לו שם מסוים, אלא שם כללי. לכינוח הוא כותב שהשם מן ניתן לו גם רק לאחר השבת. ביום שישי ירד המן כפול, גם עבור צורכי השבת, לחם משנה, ועל שם נס כפול זה קראו את שמו מהאותיות הכפולות, שכאשר כותבים את שמן המלא, הן עצמן מפיות כפול. מם נון. טיפ שני. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. הכלי יקר מביא את רבנו בחיה שכותב שמחולות לשון מחילת עוון. כמו שכותב הילקוט שכל מי שנעשה לו נס ואומר שירה בידוע שמוחלין לו כל עוונותיו. אולי זה המקור למנהג וגם הצעה לכל מי שרוצה למחוק עוונותיו וחובותיו לשיר שירת הים שאומרים בשחרית כל יום ושירה בשמחה ובהודיה על הנס שקרה בדיוק בעיתוי הנכון ובדיוק בצורה הנכונה, ברכו וברוך שמו לעד, בקרוב אצלנו בעזרת השם. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.